אני שומע בשעות האחרונות שמכונת התעמולה והשקרים של ממשלת חורבן הבית ממשיכה בשקרים ומפיצה פייק חדש. סוכנות הדירוג פיץ' הודיעה שדירוג האשראי של ישראל צפוי לעלות. אבל כרגיל, המרחק בין המציאות לבין מה שהם אומרים זה המרחק בין מזרח למערב. לצערי הרב פיץ' ממש לא אמרו שהם מתכננים להעלות את הדירוג של ישראל, בטח לא בטווח הקצר, אלא הם אמרו את הדברים הבאים. הם דיברו על זה שטוב מאוד שהממשלה העבירה תקציב ושהעברת תקציב דו-שנתי מספקת יציבות. עזבו שבתוך התקציב עצמו יש חרא של דברים כמו כסף למנועי אנטי צמיחה, לזה הם התייחסו רק במילה, כי הם דיברו בעיקר על היחס חוב תוצר. הם אומרים ככה, הממשלה הדגישה את הוצאות החינוך והתשתיות במסגרת התקציב הדו-שנתי. אבל גם איכות ההוצאה הזו תהיה חשובה, ואנחנו מאמינים שעדיין קיים סיכון לחוסרים בתשתיות ובהון אנושי, מה שעלול להפוך למכשול גדול יותר עבור פוטנציאל הצמיחה של ישראל בטווח הארוך אם הוא לא ינוצל ביעילות. בקיצור, איך אומרים, הם לא עפו על התקציב עצמו. הם כן דיברו על זה שיש צפי לירידה ביחס חוב תוצר של ישראל מ-61.6% בסוף 2022 ל-57.9% בסוף 2024, וזה סימן חיובי. במילה, למי שלא מכיר מה זה יחס חוב תוצר, זה אומר כמה כסף ישראל חייבת לעומת כמה כסף היא מייצרת, בגדול. יחס חוב תוצר נמוך בדרך כלל מעיד על יציבות כלכלית, אם כי יחס חוב תוצר נמוך מדי זה גם לא טוב, כי זה מראה על מדינה שלא ממנפת ולא משקיעה מספיק במנועי צמיחה, וישראל עומדת בעולמות של 50, 60, 70%, שזה יחסית סבבה. הם גם אמרו שאם ישראל תמשיך במגמה הזו של הורדת היחס חוב תוצר ובכפוף לפרמטרים נוספים כמו יציבות חברתית ופוליטית וגיאופוליטית, אז הם ישקלו איזושהי פעולה חיובית בדירוג, או העלאת תחזית או העלאת דירוג. והם גם מזכירים שהם מאוד מודאגים מהרפורמה המשפטית, ומזכירים שנתניהו דיבר על חזרה של הרפורמה המשפטית שלו מיד לאחר התקציב, והבהירו, הם אומרים את זה, שזה אי ודאות גדולה מאוד. הם גם אומרים, ציינו, זה ציטוט, ציינו במרץ שלרפורמה המשפטית יש פוטנציאל להשפיע לרעה על פרופיל האשראי של ישראל. והם גם אומרים, וזה עוד פעם ציטוט, העברת התקציב חיובית ליציבות הפוליטית בטווח הקצר ולאפקטיביות הממשלה, שכן אי העברתו הייתה מובילה לבחירות חדשות. למרות זאת, ישראל ממשיכה להתמודד עם רמות גבוהות של מתח חברתי ופוליטי וקידום מדיניות מסוימת המועדפת על ידי הקואליציה. זאת אומרת, אני פותח סוגריים, המהפכה המשטרית עלול להחמיר את המתחים הללו ולהשפיע לרעה על דירוג האשראי. אבל אני שואל אתכם, למה? למה מכונת התעמולה של נתניהו לוקחת את הדוח הזה, שהוא בוא נגיד חצי-חצי, מצד אחד מפרגן בצדק על הורדת היחס חוב תוצר, מצד שני מזהיר מאוד מהתקדמות המהפכה המשפטית ומזהיר מזה שלא משקיעים במנועי צמיחה, ומשקר במצח, המכונה הזו משקרת במצח נחושה שפיץ' הולך להעלות הדירוג. כי הם חושבים שמי שתומך בהם מטומטם, הם חושבים שמי שתומך בהם יאכל כל לוקש, וזו התרבות של הימין, מה שנהיה מהימין, לשקר, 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 לשקר. ומה שהכי עצוב לי, שיש עדיין אחים ואחיות שלי שמאמינים לחרטות האלה. באמא שלכם, תתעוררו, תתעוררו, הם חושבים שאתם מטומטמים, תתעוררו.